חברים יקרים ועמיתים עושי טוב. טוב עשיתם שמתחילת הקדנציה הנוכחית קבעתם שוועדת הביקורת של ההסתדרות הציונית העולמית היא ועדה עצמאית של הוועד הפועל ואינה יותר ועדת משנה של ועדת הכספים. קשה לתאר בקרה נאותה בהצה כאשר ועדת הביקורת אינה עצמאית אלא תת ועדה של ועדת הכספים. טוב עשיתם שהנהלה הציונית בהובלת מזכיר הנהלת הצה אישרה לקראת סוף השנה הקודמת את המדיניות למניעת ניגוד עניינים אשר חלה על חברי הנהלה מצומצמת. אני מציע לבחון, להרחיב את תחולת המדיניות למניעת ניגוד עניינים גם על כל נושאי המשרה בהצה וכן על כל החברים שנבחרו להשתתף בפורומים השונים של הצה ובמוסדותיה. יתרה מזאת אני תומך באימוץ קוד אתי להצא כמקובל בחברות ובארגונים ציבוריים רבים ולקבע ערכים ונורמות התנהגות בכל הדרגים. טוב עשיתם שהגדלתם מתחילת הקדנציה בשיתוף עם הסוכנות היהודית והקרנות הלאומיות את תקציב הביקורת של המוסדות הלאומיים ואפשרתם בכך ביצוע ביקורות בהצא וקרנותיה בהיקף ובעומק כפי שמתחייב. חשוב להדגיש עצמאות המבקר נשמרה בקפידה וזכיתי לשיתוף פעולה וגיבוי מלאים מצד כל מנהלי הצה, ומצד המבוקרים ומצד כל שומרי הסף של הצה. ראוי במיוחד להזכיר את שיתוף הפעולה הפורה בקדנציה זו עם יו"ר ועדת הביקורת של הצה, ד"ר ברוך לוי שבחוכמה ובכן ניהל באופן מקצועי ויעיל את ישיבות ועדת הביקורת. דבר נוסף שעשיתם בקדנציה המסתיימת עתה הוא שהשארתם הרבה מקום לשיפור בתחום הבקרה. הבקרה היא באחריות ההנהלה של הצה והיא כוללת את מכלול הנהלים, דרכי הפעולה הניהוליות והדיווחים כדי לנהל את פעילות הארגון באופן יעיל וחסכוני בהתאם לכללי מנהל תקין. הביקורת להבדיל מהבקרה היא פעולת ניטור חד פעמית הבודקת עניין או נושא מסוים. מכאן שהנהלים הם חלק מהבקרה של הצה וממערכת הכללים וכלי הניהול. על כן אימוץ נהלים וכללים לניהול הוא תנאי הכרחי לניהול נכון של הצה בתגובות המבוקרים לביקורות שלנו בקשר להיעדרם של נהלים, נאמר שהצה מסתמכת על נהלי הסוכנות היהודית, אך לא נמצא כי הייתה החלטה המחייבת לאימוץ הנהלים והכללים של הסוכנות היהודית. לפיכך למעט שני נהלים נקודתיים, להצא אין נהלים משל עצמה המקבעים ומנחים את עבודתה. על כן, אני קובע שבהיעדרם של נהלים וכללי עבודה מעוגנים בהצא, איכות הבקרה של הצא נפגמת, ומכאן איכות הניהול אינה אופטימלית. לכן, יש בהחלט מקום לשיפור בתחום זה של קביעת נהלים וכללים לניהול בהצא. יש לציין שהיה ניסיון שלא צלח מצד מנכ״ל הצא, כשעוד היה מנכ״ל בהצה לאשר בהנהלה הציונית נהלים וכללים שאינם קיימים בהצה ובתחומים חשובים שהיה ראוי לקבוע, אך אלה נדחו בהנהלה הציונית. דבר נוסף וחשוב הוא קבלת אחריות על ממצאי דוחות הביקורת של המבקר והטיפול בהצה לתיקון הליקויים שנגלו במהלך כל ביקורת והטמעת המלצות המבקר. על כן, אני מזכיר לכולנו שבתקנון המבקר שהתקבל מכוח סעיף 60 בחוקת הצה, נקבע בסעיף 18 בו שעל יושב ראש הנהלה להמציא ליושב ראש ועדת הביקורת את תשובתו לדוח הביקורת, כדי שוועדת הביקורת תדון בכל דוח ביקורת בנפרד, יחד עם תשובת יושב ראש הנהלה לדוח. דרך פעולה זו לא הושרשה בתרבות הארגונית של הצה. בהמשך לכך הייתי מצפה שיהיה גורם בהצא שיהיה אחראי לבחינת הליקויים שנתגלו ולהטמעת המלצות המבקר וליישומן בהצא. באחריות גורם זה לדווח לוועדת הביקורת של הצא על תיקון הליקויים שנתגלו והטמעת המלצות המבקר על בסיס תקופתי. ומה עשינו אנחנו במשרד המבקר המוסדות הלאומיים בקדנציה המסתיימת כעת? בנוסף לביצוע ביקורות רבות בהתאם לתוכנית העבודה, משרד המבקר טיפל בתלונות ובפניות מהציבור הרחב ומעובדים וגורמים שונים במועדות הלאומיים. כמו כן, המבקר סייע בהסדרת ההסכם בין הצה לקק"ל וביצע בדיקות מיוחדות וכתב חוות דעת שונות. משרד המבקר ביצע בקדנציה זו 29 ביקורות בהצה וכרנותיה. והביאן לדיון כדוחות ביקורת מפורטים לוועדת הביקורת של הצא. במסגרת 29 דוחות הביקורת שנערכו בהתאם לתוכנית העבודה של המבקר, בוצעו ביקורות על תפקוד וניהול כל שבע מחלקות ההצעה, כולל החטיבה להתיישבות. כמו כן, בשנת 2018, משרד המבקר ערך סקר סיכונים מפורט, בשיתוף מלא עם כל מחלקות ההצעה. סקר סיכונים זה אינו דוח ביקורת ולפיכך ממצאי סקר הסיכונים לא מוצגים באתר הצא כפי שכל דוחות הביקורת מוצגים שם. סקר הסיכונים משמש בעיקר את המבקר בקביעת תוכנית עבודתו, דהיינו במקומות שיש סיכון גבוה יש צורך בביקורת מוגברת. ממצאי סקר הסיכונים הזה הוצגו ונדונו עם ההנהלה הבכירה של הצא להרבות עם יושב ראש ההנהלה הציונית. תקוותי היא שבהמשך לשיפורים החשובים שנעשו בהצה בקדנציה זו, יעשו שיפורים מהותיים נוספים בקדנציה הבאה. אני מקווה שיחוזקו הבקרות בהצה ושיתקבלו ההחלטות הנדרשות לכך בפורומים המתאימים של הצה ושהנבחרים החדשים יבינו כי הדבר חיוני לשרידות הצה לאורך שנים. לבסוף, תודתי נתונה לנאווה עמידי דגול שפרשה לפני כשנה לגמלאות, לנועה דותן מן, שהחליפה אותה כמנהלת ביקורת בכירה במשרד המבקר, ולמבקרות הבכירות והמנוסות, רואת החשבון אדלינה אפרתי ואירי סעדון. זכיתי לעבוד במחיצתן. תודה לכולם ושלום רב.